אז כשהחתונה שלנו ממש מעבר לפינה, והגיע הזמן לבחור את טבעות הנישואין שלנו, בחרנו בחוויה קצת אחרת, שגם תאפשר לנו זמן איכות אחד עם השנייה וקצת שקט לעצמנו. הגענו לסטודיו לצורפות של נאוה בכר בהוד השרון, כדי להכין את טבעות הנישואין שלנו מאפס. מדובר בסדנה חווייתית של כ4 שעות, בה נאוה עם מלא סובלנות ורגישות לא חוסכת מאיתנו שום שלב בחוויה, בגלל שהיא עובדת בשיטה מעט אחרת, עם מכשור מיוחד, שמאפשר לזוגות שבאים אליה באמת לחוות את כל חוויית היצירה במלואה. אז אחרי שמדדנו, חישבנו, התחנו, ליטשנו, שייפנו והברקנו, יצאנו עם זוג טבעות מהממות, שכשנעמוד מתחת לחופה ונקדש אחד את השנייה, נעשה זאת עם יצירת אומנות שהכנו ביחד בזמן איכות רומנטי להפליא, סופר מומלץ לזוגות מתרגשים שעומדים לעמוד יחד מתחת לחופה. פרטים נוספים על הסדנה בתיאור, ואם אהבתם, מוזמנים לעשות לייק ולשתף.